One, two, three. Oh. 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 אז זה מותר, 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 ביחד, מותר. נתת לי למה לעשות, בסדר? נדבר איתה בשפה שלנו, שנייה. אוקיי, כולם, למות מהם עכשיו פה, ילד פה, זהו, אחד, שתיים, אי, צוואי, דה. או, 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 לא צריך, את לא חייבת לעשות. אוקיי, אתם זוכרים מה עושים? עכשיו, כשאני שר דור מצוין, כולם עושים עם היד ככה. אנחנו דור מצוין. כלומר, אנחנו דור מצוין. בואו נעשה את השר. 1, 2, 3, פעם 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 פעם. או, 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 או. אנחנו דור מצוין. צריך ללכת, רוצה ללכת למקום? לא. את רוצה לשבת על הכיסא וגמרנו? לא, אני חושב שצריך ללכת. עוד מעט ימים יפקרו על עוד מולי. אבל ככה כבר עושים עליהם מספיק קרובים. טוב. Do you want to go there, משקי? Are you ready, everybody? אפשר עליהם? Are you ready? Come on, come on, come on! Jump, jump! De repente,